כן, השר אקוניס, אתה שומע את הפרטים האלה שמספר לנו לירן מישיבת הקבינט? אני לחלוטין לא, מבלי להתייחס לישיבה היום או ישיבה כזאת או אחרת, אני לחלוטין לא מקבל את העמדה שצריך להתפשר או להיות, הייתי אומר, אפילו חלשים מול רצועת עזה. מדוע? האחריות המוחלטת על המתרחש ברצועת עזה היא של חמאס. אנחנו ראינו גם את הניסיון התנגשות בבכירים ברשות הפלסטינית, רק לפני פחות משבוע. מדובר בעצם על מדינת טרור קטנה, שאם תרכין בפניה את ראשך, לא תקבל 10 טילים בערב, תקבל 100 טילים בערב. לכן הדבר הזה, שבו לכאורה ישראל צריכה לקחת על עצמה את המצב הנורא שחמאס דרדר את רצועת עזה אליה, היא גישה שאיננה מקובלת עליי. אוקיי, השר אקוניס, נועם אמיר כתבנו על הצבא, חוזר אלינו אל קו הטלפון עם עוד פרטים, תדרוך מפיו של דובר צהל, נועם. כן, נכון, דובר צהל, תת-אלוף רונן מנליס, נעדכן אותנו ממש ברגע זה, כי בעצם חמאס הפעם לא משקר ולא עושה שום מניפולציה, לא בוצע שום ירי לעבר שטח ישראל, מדובר בתקלה חמורה של מערכת כיפת ברזל, שמזהה את האימון של חמאס בתוך רצועת עזה, משגרת עשרות מיירטים, והמיירטים הללו הם אלו שהפעילו את האזעקות. הפיצוצים שראינו בשמיים הם ככל הנראה התנגשויות של מיירטים אחד בשני. זה מה שאנחנו רואים בשעה האחרונה. כאמור, אין שום ירי לעבר שטח ישראל. הירי של מקלעים בתוך רצועת עזה כחלק מאימון חמאס. מערכת כיפת ברזל מזהה את הירי ברצועת עזה ומשגרת עשרות מיירטים שפשוט מתנגשים מעל שמי ישראל, מפעילים המון אזעקות, גורמים לבהלה גדולה. צריך להגיד, אמיר, זה אירוע חריג מאוד של מערכת כיפת ברזל, שצהל כרגע נכנס לעומק תחקור של הדבר הזה. כל האירוע הזה גורר אותנו כאן פשוט לדקות של מתח איומות עם הסלמה פשוט לא ברורה, וכל זה כתוצאה מתקלה של מערכת כיפת ברזל. טוב, נועם, בוא נסכם שוב את הכותרת המאוד דרמטית הזאת שאתה מביא. אומר דובר צהל בתדרוך לפני זמן קצר, לא בוצע ירי לעבר שטח ישראל, מדובר בתקלה של מערכת כיפת ברזל, שמזהה ירי נקל, ירי של נשק קל בתוך רצועת עזה, ומשגרת את אותם, אנחנו רואים את השיגורים של מערכות כיפת ברזל, את אותם טילי יירוט לאוויר, וכל הפיצוצים שאנחנו רואים, הם התנגשות של טילי היירוט למעשה בשמי הדרום. זה מה שקרה בחצי השעה האחרונה. זה מה שקרה, להוסיף לזה כמובן שהאזעקות הופעלו כתוצאה משיגורי כיפות ברזל. כל הבהלה הזו, כאמור, תוצאה של תקלה חמורה במערכת ההגנה של חיל האוויר, מערכת כיפת ברזל. טוב, נועם, צריך לומר, אני גם אתה מלווים את הדרום הרבה מאוד שנים, אני לא זוכר תקלה כזאת מאז שמערכת כיפת ברזל נכנסה לפעולה שם באזור, וביצעה בהצלחה, הצילה את חייהם של הרבה מאוד תושבים, ביצעה הרבה מאוד יירוטים. מדובר כאן באמת בתקלה יוצאת דופן. אין ספק בכך, ולא רק זה, אמיר, צריך להגיד שבשנה האחרונה אנחנו עדים להרבה מאוד אזעקות שווא, הרבה מאוד שיגורי שווא, ואנחנו מבינים שהמערכת של צה"ל פשוט מאותגרת בצורה בלתי רגילה. אחת הסיבות לכך שאנחנו שואלים את עצמנו כל פעם למה יש כל כך הרבה התראות שווא, בין היתר זה בגלל אותם זיהויים של מה שאנחנו מגדירים יתושים בעוטף עזה, כלומר אותם יריות נשק קל שחמאס מבצע. זאת נקודת תורפה חמורה, שסביר מאוד להניח שחמאס ידע לנצל אותה ולהשתמש בה, וזה, אמיר, צריך להזכיר, קורה על רקע מתיחות מאוד מאוד גדולה שיש כרגע בגזרת הדרום, על רקע ההכנות של חמאס לתעדת השיבה, על רקע הגברת כוננות, תגבור של גדודים וכמובן של צלפים ברצועה, במטרה למנוע את כניסת ההמונים ביום שישי הקרוב. הוסיף לזה את הערב המתוח הזה ממילא, באמת כואב הלב על תושבי הדרום, וצהל יצטרכו לחקור לעומק מה קרה כאן הלילה, להפיק לקחים מהר מאוד. אוקיי, נועם אמיר, תודה רבה לך. שר אקוניס, נסכם את
אירוע, אמרנו, מאוד מאוד יוצא דופן הזה, התקלה הזאת של מערכת כיפת ברזל היום. קודם כל נתחיל מזה, אני מזכיר לך את המשפט הראשון, פנינו שלנו, של ישראל, כמדיניות, לא להסלמה, אבל אם אכן היה ירי, ואנחנו שומעים את ההבהרה הזאת החשובה של דובר צהל, אנחנו נדע להגיב, וגם החמאס יודע שתגובתנו תהיה במקרה כזה או אחר, עוצמתית יותר מתגובות שהם ידעו בעבר. לעניין כיפת ברזל, כיוון שאני גם כשר מדע וטכנולוגיה במקרה, לחלוטין באולפן, וכיפת ברזל נחשבת בכל פרמטר כאחת מן ההמצאות הטכנולוגיות הטובות ביותר של מדינת ישראל, שאנחנו מאוד מאוד גאים בה לאורך השנים. אני סומך על התחקיר שיעשה בהקדם האפשרי כדבריו של דובר צהל לגבי העניין הזה, ואנחנו כמובן נדע גם להסיק את המסקנות המקצועיות גם בעניין זה. כיפת ברזל, צריך לומר את הדברים, החלטה אמיצה מאוד של שר הביטחון אמיר פרץ, בניגוד להרבה מאוד שהחליטו לו, כן. שהמליצו לו שלא לעשות, הציל החייהם של מאות ישראלים בשנים האחרונות, ולדעבון הלב, אם יורשה לי, לצערי, עוד נראה אותה בפעילות, בגזרות כאלה ואחרות גם בעתיד. השר אופיר אקוניס, אני מודה לך תודה מאוד. תודה וחג שמח. תודה, תודה רבה לך. תודה.